לפני שנתחיל בתהליך הפירמוט, חשוב לי להדגיש כמה דברים. אני ממליץ לעשות צפייה מקדימה בסרטון לפני שאתם מממשים בעצמכם, כדי שתוכלו להבין אם אתם מרגישים בנוח מספיק לעשות את כל התהליך של ההתקנה, ולהבין גם כמה זמן ומאמץ הוא יצריך מכם. כל מה שאתם עושים על המחשב שלכם הוא באחריותכם. כל מה שאני מסביר בערוץ הוא במסגרת do it on your own risk. אני אדגים את ההתקנה על מחשב נייד, אבל היא נכונה גם עבור מחשבים נייחים. כרגיל, כל הכישורים הדרושים נמצאים בתיאור הסרטון. אם כבר התחלתם להתקין, אתם יכולים לקפוץ לקטע שנכון עבורכם לפי הטיימליין שרשום עליו ראשי הפרקים. מה נצטרך להכין מראש? קודם כל, דיסק און קי בנפח של לפחות 8 ג'יגה. במהלך התהליך הוא יפורמט, אז אם יש עליו קבצים חשובים, זה הזמן לגבות אותם למחשב אחר. כבל LAN, כבל אינטרנט, בשביל להוריד עדכונים בצורה מהירה. אתם מוזמנים לעצור ולאסוף את כל הפריטים האלה, ואחרי שתאספו אותם נוכל להתחיל. אז אני לוקח את הדיסק און קי במקרה שלי של סנדיסק, אני אחבר אותו למחשב, ואני יכול לראות פה למעלה מערכת הפעלה התאימה את האות F לדיסק און קי שלי. חשוב לזכור את האות שהמחשב נתן לדיסק און קי, נצטרך את זה מאוחר יותר. Windows 11 Media Creation Tool, Create Windows 11 Installation Media. אני אוודא שהמחשב שאני מתקין עליו עומד בתנאים של Windows 11. אני אפתח אותו. נאשר את תנאי השימוש, אני אלך על ההתקנה בשפה העברית, כונן הבזק מסוג USB, ואני רואה שהוא באמת מצא את הדיסק און קי, כונן F. בשלב הזה ניתן לתוכנה לרוץ ברקע ונחזור אליה כשהתהליך יצירת הדיסק און קי תסתיים. סיום. דקה לפני שנתחיל לפרמט, שירות הביטלוקר הוא שירות חדש שנכנס לווינדוס 11. במידה והשירות הזה מופעל על כונן C שלנו, לא נוכל לפרמט את המחשב. בואו נוודא שהכונן C שלנו לא נעול. נלך להגדרות, מערכת, הודות, נגלול למטה, ביטלוקר. אם יש לכם במסך הזה כבט ביטלוקר, תלחצו עליו ותמתינו מספר דקות עד שההצפנה תימחק. רק לאחר שביטלנו את ההצפנה, נוכל לעשות ריסטארט ולעבור לשלב הפירמוט. מסך הביוס הוא ממשק שמאפשר לנו לתקשר עם לוח האם. שלב אחד לפני מערכת ההפעלה. המטרה שלנו בגישה לביוס, להגיד ללוח האם כשהמחשב ידלק, לגשת אל הדיסק און קי שעליו התקנו את ההתקנה של Windows 11. כדי להיכנס לביוס, נפעיל את המחשב ונלחץ מיד על אחד המקשים כמו delete, F1, F12, F10. זה תלוי ביצרן המחשב הנייד או לוח האם. הוספתי בתיאור הסרטון רשימה של יצרנים והמקשים שעליהם הם מנחים ללחוץ בזמן שהמחשב עולה, בשביל לגשת למסך הביוס. אני אדליק את המחשב וישר אלחץ על כפתור הכניסה לביוס לפני שהלוגו של החברה עולה. בחלק התחתון יש לנו את ההנחיות איך לזוז ואיך לשנות את ההגדרות. המסך והמקשים השתנו לפי מודל המחשב, יכול להיות שזה ייראה אצלכם אחרת, אבל הרעיונות הם אותם רעיונות. אני אחפש הגדרה שנקראת boot order, יכול להיות שזה לשונית בפני עצמה, אצלי זה ב-BIOS features, אני אזוז עם המקשים, ואני אחפש את ה-priority, ואוודא שבפריוריטי הראשון נמצא הדיסק און קי שעליו נמצא התקנה של Windows. שאצלי זה הסנדיסק שעליו מותקן הווינדוס. אני אלחץ Enter, אני אלך ללשונית Save and Exit. במקרה ונלחץ לכם משהו בטעות, או שאתם מרגישים לא בטוחים בהגדרות ששיניתם, אתם יכולים ללחוץ תמיד על Exit without saving או Exit discarding changes, ותחזרו על התהליך עד שתגיעו להגדרה הנכונה עבורכם. Save and Exit. תתקן את Windows 11 ואני מסכים שהכל יימחק. ככה נמחק לחלוטין את כל מה שהיה בדרייב ונתחיל עם דף חדש. אתם יכולים להכניס את המפתח מוצר שלכם, אבל גם אם אין לכם מפתח מוצר, אתם יכולים ללחוץ ממש פה על הכפתור אין לי מפתח מוצר ונעבור לשלב הבא. נבחר את הגרסה של Windows, נסכים לתנאים. זה אולי המסך החשוב ביותר בתהליך של ההתקנה, לבחור את הכונן שעליו נתקין את הווינדוס. בטבלה הזאת נוכל לראות את כל הכוננים שהמחשב מזהה, כולל כונן הדיסק און קי שיצרנו, הוא ממספר כל דיסק ואת מספר המחיצות שלהם. אז נוכל לזהות את הכונן C שעליו מותקן הווינדוס, כי הוא מחולק לפחות 3 מחיצות. מערכת, MSR ועיקרי פריימרי. במקרה כזה מוחקים את כל 3 המחיצות האלה בשביל לפרמט
את הכונן. כדי למחוק כל מחיצה, נסמן אחת ונלחץ על מחק מחיצה. נמתין כמה שניות והטבלה תיטען מחדש. לאחר שנעשה את המחיקה לכל 3 המחיצות של הכונן, נוכל לראות מחיצה בודדת כמו כאן שכתוב עליו שטח לא מוקצה. נלחץ עליו ונלחץ על התקן. נאשר שאנחנו מוכנים לצאת לתהליך. לתהליך הזה לוקח הרבה זמן, והמחשב שלכם יעשה ריסטארט כמה פעמים, אז לא צריך להיבהל מזה. העיקר שתשמרו אם זה מחשב נייד, המחשב מחובר לחשמל, וכנ"ל במחשב נייח, להשאיר אותו פשוט מחובר לחשמל לאורך כל התהליך הזה. חזרנו שוב לממשק ההגדרות הסופי, נגדיר את המדינה, את המקלדות. זה שלב חשוב. אני לא אוהב לחבר את המערכת הפעלה שלי לשירות ענן של מייקרוסופט, וככל שעובר הזמן מייקרוסופט עושה את זה קשה יותר ויותר לפתוח משתמש לוקלי. בשביל לפתוח משתמש לוקלי, אנחנו נלחץ עם העכבר על האייקון הגדול הזה של הווי-פיי, ונלחץ על המקש Shift יחד עם המקש F10. יפתח לנו Command Prompt, אנחנו נלחץ על החלון הזה, ונקליד את הפקודה הבאה. Start רווח ms מקף cxh נקודותיים local only. נלחץ Enter. לפעמים בשביל לכתוב בתוך הקומנד פרומפט נצטרך ללחוץ עם עכבר פיזית על המקום שממנו מתחילים לכתוב בשביל שההקלדה שלנו תיקלט. ייפתח לנו אפשרות להגדיר משתמש לוקלי בלבד. תגדירו את השם למחשב, את הסיסמה, שאלות שיעזרו לכם לשחזור במקרה אם תשכחו את הסיסמה, ולאחר מכן נגיע סוף סוף לשולחן העבודה של Windows. נסמן לא כמובן בכל מקום שבו יתאפשר לנו בשביל לשלוח למייקרוסופט כמה שפחות מידע. הגענו לשולחן העבודה של Windows. לפני שאנחנו רוצים להתחבר לכל החשבונות האישיים שלנו בפייסבוק, ג'ימייל וכאלה, חשוב מאוד קודם כל לדאוג לעדכונים של מערכת ההפעלה. העניין הוא שווינדוס מגיעה עם הגדרות שינה דיפולטיביות. אם המחשב ייכנס למצב שינה באמצע התקנת העדכונים, זה פשוט יתקע את התהליך. אז מה עושים? ניכנס להתחיל, הגדרות, נחפש הגדרות צריכת חשמל, זמן קצוב עבור מסך ומצב שינה, נעביר את מצב השינה לאחר אף פעם. אחרי שנסיים להתקין את העדכונים, תוכלו להחזיר את הגדרת מצב שינה למה שנוח לכם. כדי לקבל את כל עדכוני האבטחה החשובים, כדאי שהעותק של Windows שלכם יהיה עם רישיון חוקי. עכשיו, בארץ חנויות גובות מ-500 עד 700 שקל על ההתקנה והרישוי של Windows. אבל פה נכנס לתמונה הספונסר שלי, פרימיום CDKeys. בעזרת הלינק שבתיאור או בסריקת ה-QR קוד שיופיע על המסך, תוכלו לרכוש רישיון ל-Windows 11 Home ב-40 שקל, Windows 11 Pro ב-44 שקל, ואם תרצו ללכת על כל החבילה, תוכלו לרכוש Windows Home עם Office במחיר של 100 שקל, לסגור את עניין הרישיונות בשטר אחד של 100 שקל. אבל זה לא נגמר כאן. אם תקלידו את קוד הקופון ECHLE, תוכלו להוריד עוד 10% מהמחיר שאמרתי, ולסגור את עניין הרישיונות Windows ו-Office בפחות מ-100 שקל. אז יאללה, תזמינו, תקבלו את קוד הרישיון, וכשנקבל את הקוד לאקטיבציה של ה-Windows, נלך להתחיל, הגדרות, מערכת, הפעלה, פה תוכלו להקליד את מפתח המוצר שלכם ולהפעיל את Windows. אחרי שתפעילו את ה-Windows, תעשו ריסטארט ונתחיל במסע עדכוני מערכת ההפעלה. נלך ל-Windows Updates, לבדוק אם קיימים עדכונים. חשוב גם לבדוק עדכוני מערכת הפעלה מתקדמות. נלך לאפשרויות מתקדמות, עדכונים אופציונליים, נלחץ על החץ כאן ונסמן כל מה שיהיה כאן הורד והתקנה. במידה ויש לכם מחשב של אינטל, אני ממליץ מאוד נחפש אינטל Driver Assistant, נוודא שאנחנו באתר המקורי של אינטל, נוריד, נתקין ונריץ אותו. אם אתם יודעים שיש במחשב שלכם גם כרטיס מסך של NVIDIA, ממליץ לכם ללכת ולהוריד את NVIDIA App. תורידו, תתקינו ותבדקו שם אם יש לכם עוד עדכונים. תסיימו להתקין את כל מבול העדכונים והדרייברים, תעשו ריסטארט ותתחילו ליהנות מהמערכת ההפעלה החדשה שלכם. אם המדריך שלי עזר לכם, הרגשתם שלמדתם משהו חדש, ואולי אפילו חסכתי לכם כמה מאות של שקלים ואתם רוצים לפרגן לערוץ בתחילת דרכו, אז יש לינק ל-Buy Me a Coffee.
בתיאור הסרטון, ואני ממש אעריך את זה, וזה יעזור לי להמשיך להעלות עוד תכנים שירחיבו לכם את ארגז הכלים באינטרנט. וכמובן, אם אהבתם את המדריך, אז לפחות תשאירו לייק, תירשמו לערוץ, ותמליצו לחבר או חברה שכבר חייבת לפרמט את המחשב שלה. תודה ענקית שצפיתם. אם יש לכם איזשהם שאלות, או שאתם צריכים איזו עזרה בסיטואציה ספציפית, אני מאוד ממליץ להיכנס לקבוצה תשאל טכנאי מחשבים, ונתראה בסרטון הבא.